שמי לימור אלפרין זרד, אני יוצרת התערוכה כמיה למיתוס. התערוכה עוסקת בנושאים מיתולוגיים, יווניים, שמופיעים אצל רבים מן האומנים הישראלים העכשוויים. לעבודה של מירה מיילור קוראים, כנפיים מספר 5. חיפשתי עבודות של אומנים ישראלים שעוסקות בנרטיב המיתולוגי היווני. כנפיים עוסקות בדמות של איקרוס, והעבודה של מירה מאוד שבתה את ליבי, גם בגלל העיסוק שלה בעצם בזכוכית, שזה משהו מאוד שביר ונראה כזה טהור. זה ככה מאוד התחבר לי לעניין הזה של הרצון הזה לחזור לערכים, לאידיאלים,